שלום, שמי יעקב והייתי רוצה להסביר לכם איך לחבר את מצלמת הוובקאם למחשב כדי להכין עמדת שידור. יש לנו פה מצלמה של לוג'יטק. מה שנעשה, שלב ראשון נחבר את הכבל USB אל המחשב הנייד. ניכנס לדפדפן ונקליד את הדגם של המצלמה. Logitech C930E support. אנחנו נכנסים לעמוד הבית של הסופורט, ולמטה אנחנו בוחרים את מערכת ההפעלה שיש לנו במחשב. לוחצים על כפתור download והתוכנה יורדת אלינו למחשב. מבצעים התקנה. ברגע שסיימנו את ההתקנה, הדרייבר כבר מעודכן אצלנו במחשב ונוכל לזהות את המצלמה. ברגע שניכנס לאתר אסקימו, ניהול ערוצים אישי, אנחנו יוצרים שידור חדש. נקרא לו ניסיון. ליצור שידור חדש. ונעמוד על השידור החדש שיצרנו ונתחיל שידור. כדי לוודא באמת שהמצלמה של לוג'יטק היא האקטיבית, אנחנו ניכנס לסטינג של הפלאש פלייר לוובקאם, ושם נבחר את המצלמת הלוג'יטק מבין התפריט שנפתח לפנינו. אוקיי, כאן אנחנו נמצאים בניהול שידורים חיים. נלחץ על פעולות, התחל שידור. כשאנחנו מקבלים את ההודעה Adobe Flash Player Setting, נבחר Allow. כדי להגדיר בפעם הראשונה את המצלמה שתהיה אקטיבית, נבחר כאן בלחצן הוובקאם, קאמרה, לוג'יטק וובקאם. אנחנו מקבלים עכשיו תמונה מוכנה לשידור. עכשיו אנחנו ניגע בנושא הסאונד. נוכל להשתמש במיקרופון המובנה שיש במצלמה. כדי להגדיר שהסאונד יעבור דרך המיקרופון שעל המצלמה, אנחנו נבחר בסטינג, נבחר באייקון של המיקרופון, ותחת מיקרופון, אם נפתח את פס הגלילה, נבחר מיקרופון של לוג'יטק וובקאם. ברגע זה הסאונד הוא מוקלט בעצם דרך המיקרופון שנמצא על הוובקאם. כרגע אנחנו נמשיך לשלב השני, להגדיר את המיקסר סאונד ואת הערכה האלחוטית שמגיעה ביחד עם הערכה. אם אנחנו מסתכלים על המיקסר, בצד ימין יש לנו שקע כניסה של מתח. זה הפלאג שאמור להיכנס פנימה. יש לוודא שהחץ שמופיע על הפלאג מופנה כלפי מעלה. מרגע שחיברנו את הפלאג, נראה את הלד של הפאוור דלוקה. ניקח את הכבל USB שנמצא בתוך הקופסה. יש לנו שקע מלבני, אותו נחבר למיקסר. ואת הפלאג הרגיל של ה-USB נחבר למחשב. מהרגע שחיברנו את המיקסר USB למחשב, אנחנו נעשה בדיקה בדרייבר של הפלאש פלייר כדי לוודא שהמיקסר מזוהה במערכת.
ברגע שנלחץ על הסטינג ועל האייקון של המיקרופון, אנחנו נפתח את פס הגלילה ונראה שנוסף לנו מיקרופון USB אודיו קודק. נבחר את האופציה הזאת, וכעת נעבור לשלב של לחבר את המיקרופון האלחוטי אל המיקסר. כשאנחנו פותחים את החבילה של המיקרופון האלחוטי, יש לנו את המקלט, הספק כוח של המקלט, סוללות למשדר, ושני כבלים XLR'ים שאמורים להתחבר אל המיקסר. בתקריב אנחנו יכולים לראות את המקלט, יש לנו פה כפתור On-Off, שני כפתורים קנובים של ווליום, אנחנו רואים פה את האנטנות, את XLR'ים למיקרופון A ו-B, כאן יש לנו את חיבור המתח. אוקיי, מהרגע שחיברנו את הרסיבר שלנו לחשמל, נדליק את כפתור הפאוור, נראה שהפאוור דולק, נחבא. עכשיו, יש לנו מאחורה שתי כניסות XLR'ים, Balanced A ו-Balanced B. ניקח את הכבל שלנו ונחבר את השקע המתאים. נתחיל עם Balanced A, הזכר פנימה, הנקבה הולכת אל המיקסר לערוץ 1. כעת ניקח את המשדר, נכניס בו סוללות, שתי סוללות AA נכנסות לבית הסוללות. כעת נחבר את המיקרופון אל המשדר. שימו לב שעל השקע של המיקרופון יש כפתור קטן, אנחנו מוודאים שהוא מופנה כלפי מטה, ואז דוחפים את המיקרופון פנימה. אוקיי, כרגע המצב שיש לנו את המיקסר מחובר USB למחשב, את המקלט של המיקרופון האלחוטי שמחובר דרך כבל XLR אל המיקסר, יש לנו את המשדר עם המיקרופון שברגע שאנחנו נביא את הבורר למצב און, אנחנו נוכל לראות שנדלק לנו לד במקום המתאים. המשדר הזה נדלק במנורה B, לכן נשים עליו מדבקה B. את אותה פעולה שעשינו על המשדר הראשון נעשה על המשדר השני. הכנסנו סוללות, נעביר את הבורר לאון, ואנחנו רואים שהלד בכניסה A דלוקה. נסמן את המשדר הזה באות A. כרגע יש לנו שני משדרים A ו-B דלוקים, אנחנו יכולים לראות שהלדים שלהם גם דלוקים. כרגע נותר לנו לחבר את היציאה של צ'אנל A מהמקלט אל המיקסר. אוקיי, לאחר שחיברנו את המקלט אל המיקסר בצ'אנל 1 ו-2, אנחנו נעביר את בוררי הווליום במצב המרבי, נוודא שמשדר A ומשדר B דלוקים, נוכל לראות את הלדים A ו-B שהם דלוקים, יש לנו בעצם שידור אלחוטי, ואני עושה בדיקה. ברגע שאני מדבר אל המיקרופון אני יכול לראות שהלדים בערוץ המתאים עולים, גם left וגם right. את הווליום במיקסר אנחנו נשאיר כרגע על האמצע, במידת הצורך אנחנו נוכל להעלות את ערוץ 1 או 2 בהתאם למה שמתאים לנו. כרגע נחזור לממשק של אסקימו
ברגע שנחזור לסטינג, נלחץ על האייקון של המיקרופון, נעבור ונוודא שהמצב נמצא על ה-USB אודיו קודק, שזה בעצם הכרטיס קול החיצוני, שזה המיקסר שלנו. אנחנו עכשיו נתחיל לראות שיש לנו אינדיקציה לקליטת הסאונד. 1, 2, 1, 2. אוקיי, ברגע שיש לנו פיק אדום גבוה, אנחנו צריכים להוריד את הסאונד. כרגע כל שנותר זה לעשות בדיקה למערכת ולוודא ששני הערוצים נשמעים כמו שצריך. כרגע נעשה בדיקה כללית, נלחץ על טסט. נבדוק את מיקרופון A, 1, 2, 3. נבדוק את מיקרופון B, 1, 2, 3. ונלחץ על סטופ. נלך לניהול ערוץ הטלוויזיה שלי, נעבור לערוץ הטלוויזיה שלי, ניהול שידורים חיים. ונבחר צפה בשידור. נבדוק את מיקרופון A, 1, 2, 3. נבדוק את מיקרופון B, 1, 2, 3, ונלחץ על סטופ. כמו שאנחנו רואים, אנחנו יכולים לראות שהסאונד הוקלט כמו שצריך. עד כאן, תודה רבה לצפייה, שיהיה לכם שידור מעניין.